משנות לימודיה של אימא שלי בפקולטה לביולוגיה, שעל כל מחקר יש מחקר נגדי. אתה צריך להחליט למי מהם אתה מקשיב. טוב, אז תשמעי, יש לנו פה את דן ברמי, בוקר טוב. בוקר טוב. מנכ"ל חברת סייברה. סייברה. שלפי השם את יכולה כבר להבין שמדובר בענייני סייבר. אז החברה הזו מתמחה, היא חברה חדשה, צעירה, כמה? שנה על הכביש? שנה. היא מתמחה בהגנה על מותגים ופוליטיקאים מפני מתקפות פיקטיביות ברשתות חברתיות. עכשיו, מה זה מתקפות פיקטיביות? הרשת מפוצצת באנשים שאנחנו לא יודעים מי הם והם לא מזוהים. נכון. השאלה אם אנשים שסתם לא בא להם להזדהות, אנשים כמוני וכמוך שלא רוצים שהעולם ידע מי הם, או שמדובר בגורמים עוינים שרוצים לגרום נזקים לחברות, לאנשי פוליטיקה וכו'. לגמרי. אז קודם כל, מה שנקרא, מתקפות פיקטיביות זה בסוף מובל על ידי אנשים שהם משתמשים בזהויות בדויות. בסדר? אם אני רוצה להעביר איזשהו משר או להשפיע על תודעת אנשים מסוימים ברשת, מה שאני אעשה, בהנחה מה שנקרא שיש לי אג'נדה סמויה ואפילו אגרסיבית, אני לא בהכרח אחשוף את עצמי בתור דן ברמי. אני אלך ויבנה או זהות אחת או קבוצה מסוימת של זהויות בדויות, אני אתכנן את זה מראש כמו שצריך, ורק אז אני אתחיל לפעול במטרה בעצם להשפיע על אנשים אמיתיים, שזו המטרה של כל הדבר הזה. כן, אז אתם אמורים לזהות אותה, אבל כמה אנחנו יודעים מה היקף התופעה הזאת? כמה פרופילים מזויפים יש ברשתות חברתיות? כמובן, אז היום מיליונים? כן, אז מיליונים. אז אנחנו מדברים היום על משהו כמו קצת באזור ה-200 מיליון זהויות בדויות, רק בעולמות של רשתות חברתיות, בסדר? הרשתות החברתיות המוכרות ביותר, פייסבוק, טוויטר ואפילו... זהו, אבל כשאתה אומר את זה, זה כל הביצים האלה בטוויטר שפתאום עוקבות אחריך בלי שום שם, וכל זה חלק מהזהויות, כן, נכון. אבל איך אתם עושים את ההבחנה ביני, כאדם שלא בא לו להזדהות ולהגיד שהוא שונא את הבנק שלו, אז הוא עושה את זה בפרופיל מזויף, ובין המתחרה שלו, לצורך העניין, שרוצה להשחיר את פניו. אז אני חושב שאם אני מבין את השאלה נכון, אתה שואל אותי בעצם איך אני יודע להבדיל בתור חברת סייברה בין בן אדם אמיתי ללא אמיתי. לא, בין גורם עוין לגורם אנחנו לא יודעים מי הוא, אבל הוא לא עוין ברמות, אתה יודע, מקצועיות. אז בסוף החברה עושה שני דברים. קודם כל, האלגוריתם יודע להבדיל בין, נקרא לזה שיח שלילי וחיובי, בסדר? אז יכול להיות שיש זהות בדויה שמטרתה לא בהכרח לקדם אג'נדה שהיא שלילית. יכול להיות שאני ארצה, ואנחנו נחשפנו לזה כבר בתור חברה יחסית צעירה, בכל זאת, נחשפנו לפעילות פיקטיבית שמטרתה דווקא לייצר פיים מזויף. אני יכול מחר להיות חברת X. דונלד טראמפ לא נהיה נשיא ארצות הברית ככה? אני לא אומר שכן, אני לא אומר שלא. אני אומר שבסופו של דבר אפשר גם להיות חברה מסחרית או אפילו איש פוליטיקה ולייצר פיים שהוא פיקטיבי לגמרי, דרך זהויות בדויות שמטרתם לא לעשות רע, אלא באמת לקדם שיח של קדימה, אוהבים אותך, איזה מוצר פנטסטי, יש הרבה דברים כאלה. אז האלגוריתם יודע גם להבדיל בין שלילי לחיובי, והשאלה היותר מעניינת זה גם, בסופו של דבר, הטכנולוגיה, איך היא עושה בעצם, איך היא מבדילה בין בן אדם אמיתי במקור, בין בן אדם אמיתי ללא אמיתי. כן, שזה... אז איך היא עושה את זה? אז איך היא עושה את זה? רצית את הטיזר. כן. אז פיתחנו אלגוריתם שבעצם יודע לעשות שני דברים. גם להסתכל על דפוסי התנהגות של זהויות ברשת, בעיקר לרשתות חברתיות, ולהבין בעצם שיש דברים שהם קצת מוזרים, בסדר? כשאני מקים חשבון פייסבוק, ניתן דוגמה אחת שהיא מעניינת. אני מקים חשבון פייסבוק לצורך העניין, אני יכול להקים אותו במרץ 2018, האמת היום אפריל 2018, אבל אני יכול תוך 10 דקות, למה שנקרא, להעלות 10 פוסטים שונים, ולתארך אותם לשנת 2007. בעיני הציבור אין בכלל כזו אופציה. אנשים לא יודעים שזה קיים, אבל בעיני האלגוריתם שלנו אנחנו יודעים מה שנקרא, להיכנס לתוך האמת הזו ולהבין שיש מישהו שנבנתה פה זהות, כאילו אינסטנט כזו לצרכים מסוימים. יש היסטוריה שהיא בדויה, היא מזויפת לחלוטין, וזו דוגמה אחת של אלגוריתם. בנינו אלגוריתם שהוא מונע מיותר מ-85 פרמטרים שונים. רוב הפרופילים המזויפים, למה הם משמשים? כדי לקדם חברות מסחריות או כדי לשנות דעת קהל? הכוונה מבחינה פוליטית. או מסחרי או פוליטי, את שואלת? אז את מרשה לי לחלק את התשובה לשניים. אני חושב שהעולם המסחרי, הנפח שלו עצום בגודלו, יחד עם זאת, בגלל שזה מסחרי ורוב החברות פרטיות, האמת היא שלא כל כך חושפים את הנזקים ואת המתקפות מהסגנון הזה. לעומת זאת, בגלל שבעולם הציבורי, בעולם הפוליטי,
חיים את זה ביום יום. אנחנו יכולים לקחת עיתון, לפתוח עמוד שני ולראות שמישהו נבחר בתור X או Y, נכון? אז זה עולם שבו הוא הרבה יותר חשוף, חוקרים אותו הרבה יותר. זה לא אומר שהנפח יותר גדול בפוליטיקה. לסיום, איזה פוליטיקאים ישראלים כבר הזמינו מכם את השירות הזה? קשה לי להגיד. אבל יש? כן עובדים, אז אנחנו כן התחלנו לעבוד עם מערכת פוליטית בארץ, האמת גם עם חול, וגם עם חברות מסחריות. אנחנו עובדים היום עם חברת Fortune 100, שהיא חברת מוצרי צריכה מהגדולות בעולם. וכל יוצא יחידה שלכם? שהחברה שלכם? כבר קידמתי את התשובה. הם יוצאי יחידות כאלה מודיעיניות בישראל? אנחנו יוצאים מיחידה מודיעינית מאוד מעניינת, מ4 שנים ועד 12 שנה בשירות הצבאי, אפילו אחרי זה חלק משותפיי הנפלאים הקימו חברת מודיעין עסקי, שמטרתה הייתה באמת להבין לעומק איך סגנון אופנס, איך סגנון מתקפה כזו מתנהל. לסיום, טוויטר ופייסבוק, יש להם עניין לזהות את הפיקטיביים האלה ולנקות אותם ולהעיף אותם מהרשת, או שזה לא מזיז להם? ללא ספק. אני חושב שיש להם עניין רב בלנקות את הדבר הזה ובלהבין את האמת. אני חושב שיש הרבה מאוד שיטות של איך לעשות את זה, והם מתמקדים הרבה יותר בתוכן, זאת אומרת, ודרך אגב זה פורסם בכל מקום, הם לא בהכרח רוצים, מה שנקרא, ללחוץ על כפתור ולבטל 200 מיליון אנשים, אלא להציג תוכן אחר בשביל שמשתמשים יישארו, מה שנקרא, בגזרה, ולנו יש גישה אחרת. תודה רבה. יפה מאוד, תודה רבה דן, בהצלחה שיהיה לכם. תודה. יכולה לתת לך עוד 2 כותרות קטנות? כן, קדימה. אחת, שטבע אומנם נמצאת בצרות,